אוקיי, אז בוא נחזור רגע. אמא לרגע זה, לא. טוב, רק כמו. יותר טוב, אבל אני פה בקניון בחנות שלי. יש פה טלוויזיה לקנות. יש פה טאבלטים לקנות. יש פה בובות לקנות. יש פה ארונות שמגיעים עם הובלה עד לבית. שההובלה עולה כסף. יש הכל, יש חלונות, יש רהיטים, הכל בחנות שלי, הכל מהכל מזגן. מדפים, הכל. אז בואו נעבור שכחתי את השם שלה. את ההזמנה. זה היה אריאל. יש לי יותר מדי הזמנות. אני שוכחת את השמות. יותר מדי הזמנות. אוקיי. אז זה האייפד. זה האייפד סמסונג. כי אני רציתי לשכנע אותה עם אייפד אפל. היא אמרה לי, לא, את טועה. אייפון סמסונג אני משתמשת, ורק אייפד סמסונג. רק. אני אוהבת רק סמסונג. זה לא טוב סמסונג, אבל בסדר, נשכנע. בוא נבדוק אם זה טעון. זה מגיע עם מגן, כזה. זה מגיע עם כזה מגן מסך. זה מגיע כזה מגן לטאבלט שבא איתה. ועם סמסונג כאן, שסתם שיהיה לי. טאבלט. נשים את זה בתוך הקרטון בעיקר. אוקיי, זה קרטון ענק, רק שתדעו. לא להתבלבל או משהו כזה. בוא נלך רגע אליה. אוקיי. איזה מינה כזה דובי. אני לא אוהבת לזניה. לא לי. דובי היא הזמינה. מישהו יודע עם מי אני מדברת בקניון ככה. יש לידי כאן. לא. פיצה. חנות פיצה, יש שם לזניות, פסטות, פיצות. הכל מהכל. רגע. אני לא אוהבת לזניה. אוקיי. אז דובי ישר לחנות. וואו, זה מאמן לקרטון. אוקיי, בוא נוציא עוד. זה אצלנו בסיבוב הקודם. אלו קיטי. חלק 2.